הצטרפתי לסדנת מיקרואל רעלים של רביב, כי סבלתי ממה שנקרא גאוט, שיגעון בעברית, סוג של דלקת פרקים, ובנוסף הרגשתי גם איזשהו סובה תרבותי מכל מה שקורה עם האוכל אצלנו, בחיים שלנו, בחיים המערביים, כמו שאנחנו מכירים אותם. וחיפשתי איזשהו שינוי, ואני חושב שמצאתי אותו כאן בסדנה הזאת. ההתחלה הייתה קשה כי סדנת מיקרואל רעלים עושה מעין ריסטארט לכל ההתנהלות שלנו סביב תזונה. ובהתחלה לוותר על הקפה של הבוקר ועל הקפה של אחרי הצהריים זה לא קל. במהלך הסדנה קיבלתי קודם כל קבוצת תמיכה, שזה היה מאוד חשוב. לי בכל אופן היה חשוב להיות חלק מקבוצה, כי ידעתי שבאופן עצמאי לבד בבית אני לא אעשה את זה ואני לא אגיע לאותו שינוי שכן רציתי שיגיע. אז הקבוצה הייתה מאוד תומכת, מאוד לא שופטת, לא ביקורתית. זה היה מאוד חשוב ומאוד עוזר בתהליך. במהלך הסדנה עושים את שיעורי הבית בבית ואחר כך נפגשים פעם בשבוע כדי לדבר ולהחליף חוויות על כל אחד על התהליך שלו. וזה מאוד עזר. השינוי שקרה לי הוא קודם כל שבמהלך 3 חודשי הסדנה קודם כל איבדתי 7 קילוגרם. אבל מעבר לירידה במשקל גם עשיתי בדיקות דם לפני הסדנה ובדיקות דם אחרי הסדנה, וראיתי שהשינוי התזונתי שקיבלתי כלים בשבילו עבד ברמה כזאת שכל המדדים שלי היום תקינים. ירדתי בכל הפרמטרים, הצלחתי להשיג שינוי משמעותי שהוא הרבה מעבר, שינוי שרואים אותו בבדיקות דם, שאין יותר טוב מזה. לא צריך הוכחות בשביל לראות שזה עובד. פחות תלוי באוכל, פחות תלוי בכל מיני חומרים אחרים כדי להרגיש תחושת התעוררות או מלאות או אנרגיה. עכשיו הכל מגיע עם בפנים, וזה הרבה יותר טוב.